יצאנו היום למבצע שבו אנחנו בודקים במאות מפעלים ברחבי הארץ את עמידתם בתנאים של אחסון חומרים מסוכנים, טיפול בחומרים מסוכנים וזיהום אוויר. שומרים על הבריאות והחיים של התושבים שגרים פה. המבצע הזה שאנחנו עושים היום מגיע למאות של מפעלים בינוניים וקטנים, אבל זה מפעלים שנמצאים בתוך מרכזי אוכלוסייה ומרכזי מסחר. הדבר הזה מביא להגברת התודעה הציבורית, לסילוקם של מפגעים, אם בדרך חיובית או בדרך של אכיפה מנהלית או אכיפה פלילית. המבצע הזה הוא מבצע קריטי, מבצע שבו אנחנו משפרים את איכות החיים ואת הבריאות של תושבי מדינת ישראל.